השתמשו בטכניקה משלכם בכדי להביא את עצמכם למצב של תודעה נינוחה. ציינו את כוונתכם להשתמש במדיטציה הזו כדי לחגוג את שובם של הפליאדים לכדור הארץ. קראו ללהבה הסגולה ממקורה העיקרי בכדי להציב מעגל של הגנה סביבכם במהלך המדיטציה ואחרי המדיטציה. בקשו מהלהבה הסגולה לשנות כל דבר שאינו משרת את האור. דמיינו עמוד של אור כחול בצבע השמיים, הבוקע מהשמש המרכזית הקוסמית. ואז תראו איך אותו עמוד אור מופץ אל השמשות המרכזיות של כל הגלקסיות ביקום הזה.
ואז דמיינו את האור הזה נכנס דרך השמש המרכזית הגלקטית. ואז דמיינו איך עמוד האור עובר דרך הגלקסיה שלנו. ואז האור עובר דרך הלסיון בפליאדות והפליאדים. עכשיו דמיינו את האור הזה עובר דרך הסדנה. ואז האור עובר דרך כל הישויות שעל פני השטח ומתחת לפני השטח. והאור עובר גם דרך הגוף שלכם ומשם אל מרכז כדור הארץ. דמיינו את הפליאדים האוהבים וחברו את הלב שלכם עם לבבות הפליאדים האוהבים ביחד עם עמוד של אור ירוק. ועכשיו דמיינו את ההתמזגות עם הפליאדים ואתם הופכים לאחד.
דמיינו את חזרתם של הפליאדים האוהבים אל כדור הארץ, וכדור הארץ סוף סוף משתחרר. דמיינו את המגע הראשון בין הפליאדים למין האנושי מתממש. דמיינו את ההתעלות של כדור הארץ והאנושות בהדרכת הפליאדים.
דמיינו מחזור קוסמי חדש וגדול של עידן הדלי שמתחיל ומביא אור טהור, אהבה ואושר לכל היצורים על פני כדור הארץ. ניצחון האור.